שלום ברכה, מה שלומכם? אנחנו היום י"א בחשוון, יום מיוחד, יום פטירת רחל אמנו. אני רוצה לדבר על כמה נקודות, וגם אני אפתח בהסבר לכבוד רחל אמנו, בשיר המפורסם ביותר שנקרא אשת חיל. השיר הזה בעצם מוקדש לרחל אמנו, שהיא מייצגת את השכינה הקדושה, את מלכות האצילות, את לב האדם. אז נקרא אותו, נסביר אותו קצת בפנימיות, ונדבר על כמה נקודות קטנות, ובעזרת השם שנזכה להתקלל קצת ברחל אמנו. אמן ואמן. פלה. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרע. בטח בה לב בעלה ושלה לא יחסר. אשת חיל זה מלכות האצילות. למה היא נקראת חיל? כי היא נלחמת בקליפות, היא רוצה להגיע לאהבה אמיתית שלא תלויה בדבר. בשונה מאשת זנונים, שקורא לה הזוהר, שזו לילי, ולא מדובר רק על אישה חיצונית, אם כי באמת אישה מלשון אש השם היא סימן לשכינה הקדושה. אבל מדובר על מדרגה של תודעה. יש את זה גם באיש וגם באישה. את צד הלב שבאדם, הלב האמיתי, הנקודה שבלב בהתחלה, אבל היא צריכה לגדול להיות אש השם, אשת חיל. לכן, אומר מי ימצא, מי זה מי משם אלוקים. שהזוהר אומר שאלוקים זה מי אלה. אלה זה בחינת הכלי קבלה, מי זה בחינת רצונות השפעה. אז מי זה צד ההשפעה? הוא ימצא אותה. מה זה ימצא? כי זה בא כנתינה מלמעלה. כי אנחנו רואים שהאהבה, האהבה באה מלמעלה, מוצאים אותה. אין ספר חוקים לאהבה, זה הכל בכאילו. אתה יכול לעשות הכל ולא להרגיש אהבה. כי האהבה ניתנת מלמעלה. אנחנו רק עושים את ההכנה לאהבה, את הכלים לאהבה. וזו נקודה מאוד יסודית. ורחוק מפנינים מכרע. אי אפשר לקנות אותה. כי זה אהבה שלא תלויה בדבר. בטח בה לב בעלה ושלה לא יחסר. אם הלב של הבעל יפתח, דהיינו אם היא תפתח בהשם, אז היא תראה שגם בעלה בוטח בה, ואז לא יחסר לה כלום. מה זה השלל? השלל האמיתי, אהבה. אין שלל אחר. אתם רואים, כמו שאני אומר הרבה בשיעורים, משלימו את זה בקורס קבלה למתחיל, שאין אור בגשמיות. בן אדם יכול להיות מחילה מגבותכם על המשל, אבל מענייני דורה ודמבולה, עם 1,000 נשים, ולהרגיש רק מבפנים. למה? כי האור לא נמצא בחיצוניות. האור נמצא רק בנפש. ואת הנפש אשר עשו בחרן. לכן, האור הוא בנשמה. וזה השלל האמיתי. שלל נפשי. צריך לזכור את זה. כי מה זה שלל הגשמי? זה לא שלא צריך את הגשמיות, אבל אור ההולדה מתקבל, כזאת השתוקקות, בשנייה נגמר. אין שלל בזמן ומקום. רק בנשמה. וזה השלל שצריך לחפש בעבודת השם. גמלתה אותו ולא רע כל ימי חייה. דרשת צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה. גם את השמאל, גם את הימין, הכל היא עושה חפץ חסד בעבודת כפיים של אמונה למעלה מהדעת. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, מוכנה ללכת גם בים, גם ביבשה, למרחק כדי לברר ניצוצות קדושה, כדי להגדיל את האהבה. זה כמו ירידות בזוגיות לצורך עלייה יותר גדולה של אהבה. כי אמנם אני רווק בגשמיות בינתיים, אבל רווק זה לא מושג גשמי רק. רווק זה נקרא שהוא לא בייחוד עם השכינה הקדושה. כמובן חשוב מאוד להתחתן, אנחנו עובדים על זה. כל אחד והעבודה שלו בחיים. אבל יש הרבה נישואים שהם מאוד מאוד רווקים. רוב האנשים גם בכלל אין להם את הזיווג האמיתי שלהם. וזה גם בסדר. צריך את הזיווג הסביר לפחות, אבל יש פה עניין מיוחד. היא מוכנה לעשות עבודה, והרבה פעמים בני זוג נשארים בשטחיות, ומלמעלה
גומרים אותם, אבל גם גורמים להם למריבה, זה כמו מצד דרך ייסורים, כדי שיעמיקו את הקשר ויגלו רצונות חדשים. זה נקרא שאברהם ירד למצרים. כי הרצונות נמצאים שם, צריך לברר אותם. לכן היא מוכנה ללכת למרחק, גם למקום הקליפות, אבל כדי להביא לחם. מה זה הלחם האמיתי? אמונה, ג' הוויות. לחם כמובן יכול להיות גם קליפה רצינית. רוב המחלות באות מהלחם. אני יודע שיש פירמידת מזון, תזרקו אותה. היא לא נכונה בכלל, גם בגשמיות. גם פירמידות עושים בכלל במצרים, אבל רוב המחלות בעולם זה מצד החיטה. גם חץ הדעת האמת, אבל רוב המחלות זה מלחם, כל שכן הוא מהונדס גנטית. אבל זה בדיחה, זאת אומרת לחם זה החמימות, חומר הדלק של הנשמה. לחם אבירים נאמר, כן, ולא לחם עצלות. זה דיברנו בקורס יציאת מצרים, משלימו את זה שמה. בכל אופן, הייתה קניות שכר, מרחקת ממך, היא סוחרת באמונה. ותקם בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. בעוד לילה זה אומר חצות לילה, כמה בלילה בזמן ההסתרה ללמוד תורה. כנהוג באשלג, בחסידויות, במקובלים, ברשבי. יש עניין ללמוד בלילה, זה קשה. לילה הכוונה אחרי חצות, אבל זה תיקון גדול לעולמות ולעולם. אפילו בלי כוונה בהתחלה, אבל מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. מה זה הטרף הזה? דיינו מזונות. מי זה נערותיה? כל הרצונות שהם משמשים אותה, עולמות ביה. דיינו מלכות האצילות מזינה את כולם, גם את הקליפות אגב. אבל הן צריכות לשמש את הקדושה. זממה שדה ותיקחהו מפרי פה ענתה כרם. אגב, משולה לאיילת השחר באיילה, כי אייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג עליך אלוקים, שהאיילה מחלקת ממזונה, כמו שאומר הזוהר, לכולם לפני שהיא אוכלת. יש לה את התכונה הזאת של השפעה, של חסדים. אז היא נותנת טרף לביתה, מי שקרוב לליבה, וחוק לנערותיה, הם צריכים לקבל את זה למעלה מהדעת נערותיה, שזה לא מאוד ביה, אבל הם מקבלים. זממה שדה ותיקחהו, מפרי פה ענתה כרם. כרם זה האמונה של האדם, ביגיעה היא קונה את האמונה. שדה זה הרצון של האדם, וזממה אותו, לקחה ממנה, עשתה את העבודה הנצרכת. חגרה בעוז מותניה והתאמת זרועותיה. מותניה זה הכלי קבלה שלה. היא חוגרת בכלי מלחמה והולכת לעשות עבודה. לא משמינה מבחינה רוחנית, דיינו עודפים של גאווה, אלא חוגרת את עצמה והולכת להילחם. תאמת זרועותיה, עושה מתח, הולכת למעלה מרצון הגוף. טעמה כי טוב שכרה, לא יכבה בלילה נרה. היא תואמת מהפנימיות, זה לא כמו שמוכרים פלאפון שאתה לא מאמין בו, אבל הנציג מוכר לך אותו. היא מוכרת את מה שהיא נושמת, את מה שהיא חיה. זה לא מחירה של דבר חיצוני שאתה יכול לא להאמין בו, אבל אתה יודע לדבר יפה, אז אתה מוכר אותו. היא מוכרת את הנשמה. מה שהיא חיה ונושמת, זה מה שהיא נותנת לכלל. היא תואמת שהמסחר שלה טוב, זה לא סוחר ישמעאלי. היא תואמת שהקדושה טובה, ומזה היא מחלקת. היא נותנת את מה שהיא יודעת שטוב, מה שהיא חיה שטוב, ולא פילוסופיות או דברים חיצוניים. לא יכבה בלילה נרה, דהיינו נר תיבות נפש רוח, נחת רוח. דהיינו שהיא לומדת בלילה, לא מכבה את הלימוד לילה, שזה הנר. נר מצווה ותורה אור. ידיה שלחה בקישור וחפיה תמכו פלך. מה זה אומר? נחשוב על זה. כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון. אני זה אני בדעת. מוכנה לעבוד גם עבור הרצונות שאני מרגיש בהם אני. ואת ידיה היא שולחת לאביונים. דהיינו, למי שאני, גם לרצונות שלא מרגישים את הקדושה, היא מוכנה לפעול למענם ולהשפיע עליהם כדי לקרב אותם לעבודת השם. לא תירא לביתה משלג, ככל ביתה לבוש עניים. זה דבר מאוד חזק. מה זה לא תירא לביתה משלג? מלשון אשלה גם, לא סתם, זה אש ושלג. יש גיהנום של אש ושלג.
היא לא מפחדת מהגיהנום של אש ושלג, או בעניין הזה משלג, שזה חוכמה בלי חסדים. שיש מצב שיש חוכמה ואין חסדים, וזה מצב מאוד קשה, ימה דקפה, שהלב קפוא, אבל היא מוכנה להמשיך הנקודה הפנימית לעבוד. למה? והיא לא יראה מזה, כי כל ביתה לבוש שנים. היא חושבת על התיקונים, על השינויי צורה שהיא צריכה לעשות, בבחינת שנה שזה מלכות, והיא חושבת מצד העבודה, ואז שקפוא היא לא מפחדת, היא יודעת באתי לעבוד. מרבדים עשתה לה, 6 וארגמן לבושה, שזה לבושים של קדושה, של יגיעה, של ג' קווים, מלשון אורג מן גם. יפה, נודע בשערים בעלה, דהיינו, לפי מה שהיא משערת את גדלות המלך, כך הוא מתגלה אליה. בשבתו עם זקני ארץ, בזכות שהיא לומדת עם ספרים וסופרים דקדושה, שהם נקראים זקני הארץ. סדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני. מה זה אומר? צריך לחשוב על זה. למה היא נותנת את החגור לכנעני? היא יודעת, בסדין עשתה, אז יש את הפירוש של הפשט, אבל היא יודעת מה לתת ולמכור, וחגור נתנה לכנעני, שאם הכנעני משמש את הקדושה, או בא תחת הקדושה, כעבד כנעני, ונכנע לקדושה, אז היא יכולה לתת לו סדין, לבושים, שאפילו הכנעני יוכל להתקרב. וזה גם קשור לעוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. מה זה עוז והדר לבושה? עוז זה אור החוכמה הגדול והאלוקי. מה זה יום אחרון? גמר תיקון. היא תשחק ליום אחרון, מלשון צחוק, שזה גילוי האור האלוקי הגדול. גר דחוכמה. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה. יפה. פיה היא פותחת בחוכמה, אבל רק בתנאי שתורת חסד הלשונה. רק בתנאי שהכל במסגרת ההשפעה. סופי הליכות ביתה, סופים זה אור החוכמה, הערת חוכמה, אבל בתנאי ולחם עצלות לא תאכל. מה זה לחם עצלות? זה הנילוס, עוד מעט נגיע לזה. מתקרבים למצרים. שזה לחם בלי יגיעה. דהיינו שאדם מקבל תענוג מהתורה ומצוות החיצוניים בלי יגיעה פנימית להשיג את סודות התורה. אבל זה לחם שהוא מתקלקל. אחרי זה רואים שזה נהפך לדם, לדממה, שאי אפשר לקבל אור מהחיצוניות, אלא רק מלחם אבירים, מלחם השפעה, שהם נלחמים לתקן את הרצון להשיג את סודות התורה או את טעמי התורה. סודות התורה זה שם כללי. כמובן לא מדובר על סתרי תורה, אלא קודם צריך את טעמי תורה. זה שם כללי. בעניין הזה סודות הכוונה גם לטעמים. באופן כללי מדובר. כי ביחס לחיצוניות גם הטעמים הם סודות. אבל סודות התורה, שלא נברא אדם אלא כדי לעסוק בסודות התורה, בחוכמת הקבלה, היא לא אוכלת את הלחם הזה, כי היא יודעת שהלחם הזה הוא לחם קלוקל. אסור לקבל חיות מלחם לא אמיתי, מחמימות מזויפת של החיצוניות. כמו שאנחנו אומרים בברכת המזול, ואל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם, ואפילו לא לידי הלוואתם. זאת אומרת, אני בינתיים מקבל לחם מזויף, שיהיה לי כוח לעבוד אחר כך. לא, יש על זה ריבית, זה מחליש את הנפש. כמו אדם אומר, אני אקח סמים ויהיה לי כוח לעבוד רוחנית. לא, זה מוריד אותך. קמו בניה וישרוה, דהיינו כל ההבנות דקדושה שהשיגה, רק נותנים לה יותר פרטים להרגיש יותר את הלב. בעלה והללה, דהיינו גילוי אלוקי גדול של בעלה, שזה הבורא יתברך. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה, דהיינו רבות הבנות, הרבה פרטים יש במציאות ובעולם האצילות, מצד הסתכלות ביה, אבל מי עושה את החיל האמיתי? דווקא רחל, דווקא מלכות האצילות, שהיא מדרגת האהבה, היא משכת את האור הגדול. לכן ויעקב אהב את רחל. ואת עלית על כולנה, כי היא עיקר הבית. היא עשני כרצונו להיטיב לנבראיו. שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני היא תתהלל. אז זה גם מובן בפשטוס,
שלא מתחברים בזוגיות ובאהבה על דברים חיצוניים, זה שקר. מתחברים לקשר, לא לשקר, כי השקר חולף, בטל הדבר, בטל האהבה, כל שכן שהדבר הוא כל כך חיצוני. מצד שני, אנחנו חיים בעולם הזה, לא צריך להיות פנאט, אבל לדעת מה העיקר, איפה לתת את תשומת לב. מה אתה מחפש באישה? אישה יראת אדוני היא תתהלל. את הנקודה הפנימית. כלה שעיניה כשרות, אינה צריכה בדיקה, דהיינו, עיניה הפנימיות שלה. עיניה, חכם עיניו בראשו. לאן היא מסתכלת? לאן היא רוצה לשאוף? מה ההשקפה שלה בחיים? יותר בפנימיות, שקר חן והבל אופי, זה התענוג מהעבודה בתוך הדת של תורה ומצוות חיצוניים. והוא אומר שזה שקר, אכן, כי החיצוניות הזאת, החוכמת נשים החיצונית היא לא אמיתית, אלא אישה יראת אדוני תתהלל. דווקא הרגש של יראת הרוממות מסודות התורה מהפנימיות, גם בבחינת לחם אבירים שצריך לעבוד ולקום בלילה, זה מביא את ההלל, כמו שאומרים סינג הללויה, שזה השבח הגדול להשם יתברך, שנזכה. תנו לה מפרי ידיה ולא פירות באושים וחיצוניים, אלא פרי ידיה, שזה פירות מעבר לזמן ומקום, יד ועוד יד, זה גימטריה כוח, בחינת גימטריה ייחוד. והללויה, בשערים מעשיה, דהיינו, הספירות זה מלשון 10, והשערים מלשון שיעור גדלות הבורא, על פי כמה שהיא משערת את גדלות המלך, היא תוכל להרגיש את מעשיה, שזה ההתפשטות של האור לכלים, בעזרת השם. לכן אשת חיל היא כל כך חשובה וגדולה. ואנשים באמת הצדיקות מייצגות את זה, וכל נשות ישראל בבחינת צדיקות, הם סימן למלכות האצילות. לכן התורה מתייחסת לנשים כדבר מאוד גדול. מה שהיהודים המשיחיים בתקציב בלתי מוגבל מפרסמים כרגע באינטרנט, לא כרגע, הרבה זמן, כאילו רבנים שמדברים בגנאי האישה, ובאמת יש רבנים שגם אומרים את זה, אם כי במקרה הזה הם הביאו קטעים ערוכים להוציא מההקשר, אבל לא מדובר על אישה שמחס, אלא מדובר על בחינת לילי שבגבר, באישה וגם בגבר יש את זה. לא, מה שכתוב, אישה מלאת חמה, וזה מדובר על צד לילית לילי שבאדם. לא מדובר על האישה עצמה. אם כי גם באישה יש את הצד הזה והיא צריכה להיזהר, אבל גם בגבר. לפעמים בגבר אפילו יותר. לכן, מדובר על דרגות הודעה, לא על משהו חיצוני. התורה היא לא סיפורים, כמו שאומר רש"י בפרשת בעלותיך. לכן, אשת חיל, וזה רחל, אימנו מייצגת את הנקודה הפנימית החזקה הזאת. עכשיו בהילולה שלה, למה שמחים גם בהילולה של צדיק? כי זה בשונה מרשע שהורגים אותו שלא יקלקל, אלא שצדיק נפטר או צדקת, זה מראה שהוא סיים את התיקון שלו בעולם. זה דבר מאוד מאוד גדול. כתבתי לי כמה נקודות פה. אז גם רואים, יש תיקון חצות לרחל אימנו. איזה רב אחד אמר, או מישהו אמר, תעשו תיקון חצות, תראו איזה סגולה, הבן אדם הזה סגר עסקה טובה ודירה טובה בזכות התיקון חצות. השם ישמור. על זה נאמר, אתנן זונה ומחיר כלב לא תביא בית אדוני אלוהיך. זה גלות השכינה. מותר לו לשמה, אני לא אומר שלא, אבל רשב"י אומר שצריך מאוד להיזהר מזה, שזה הסיבה שהמשיח לא בא. אם יש שבועה, אומר זוהר הקדוש, אם תאירו ואם תאירו את האהבה, עד שתחפץ, עד שתגיעו לחפץ חסד, בעד להשפיע. הרי למה נחרב בית המקדש? עסקו בתורה מצוות וגמולית חסדים. שנאת חינם, שנאו לעבוד לשם שמיים. וזה התבטא גם כמובן בין הבריות. לכן, תיקון חצות, לא עושים את זה בשביל הגוף, בשביל הנשמה, צריך מאוד להיזהר מזה. עכשיו, למה אנחנו חגיגים על רחל אימנו? מה, שתביא לנו סגולות לגשמיות? לא, היא לא באה בשביל זה. היא באה לתת לנו סגולות לנשמה, איך לעבוד את השם, איך לעבוד יותר בפנימיות, איך להשיג את שדות התורה יותר. לכן, כמו שזה דבר מאוס ביותר, אם מישהו יתחתן איתך בגלל הכסף שלך, או מישהי תתחתן איתך בגלל הכסף שלך, ואנחנו מבינים בגשמיות שזה מאוס, רוב בני האדם לפחות. למה זה לא מובן עם הבורא? עכשיו, זה לא ביום אחד. יצר לב האדם רע מנעוריו, אבל לפחות שיהיה כיוון מחשבה להגיע ללשמה. אבל אנחנו מאבדים את זה, אנחנו שוכחים מזה.
וזה בדיוק מה שרחל אימנו באה לתקן בעולם. לעבוד לשם שמיים, האהבה שלא תלויה בדבר. מלכות דאצילות, שבחרה ביתר דבקות, שירדה לעשות עבודה לעולמות ביה. עכשיו, למה כל העולם רודף אחרי זוגיות, אהבה, ברשמיות? אם כי גם זה גורם לרוב השרפות בעולם. רוב המלחמות בעולם זה לא בדתות, זה בין בני זוג. ראו את אחוז המתגרשים בעולם. אפילו הזמרים ששרים על שירי אהבה מתגרשים כל שבוע. והסלבריטי שיש להם כסף, בריאות, כבוד, ויש להם זמן לעסוק באהבה, כי יש להם הרבה כסף ותנאים טובים, הם הכי הרבה מתגרשים. למה? כי אהבה זה לא בחומר, אין אהבה חומרית, אהבה זה בנשמה. לכן, חשוב להבין את העניין הזה. לכן הזוגיות, בכל מקרה שאלנו למה כל העולם רודף אחרי זוגיות, כי זה נמשך בשורשים רוחניים. זה כמו החיבור בין גוף לנשמה, בין האור לכלי, בין המסך לעיגול, בין הבורא לבריאה, בין הקו לעיגול, בין השמיים לארץ, בין התכלית לרצון, וכן על דרך זה. אבל השורש הכי גבוה זה שהבריאה רוצה להתחבר עם הבורא. ובהדמיה הגשמית זה מתבטא בזה שאנחנו רוצים חיבור, אהבה. אבל הגשמיות היא רק כנף. אי אפשר להכיל את כל האהבה הזאת פה, היא גם נובלת. חייב להשתמש בה לדבר רוחני. לכן זוגיות שמתבססת על גשמיות, היא נגמרת. די לבא מן הדין להיות כנידון. כל העומד להישרף כשרוף דמה. אבל אם אני מחבר את האהבה לערכים רוחניים, אז ממילא גם היא רוחנית. ותמורתו יהיה קודש. עכשיו, בזוגיות, גם עם הבורא, גם עם התורה, שהיא בחינת רחל, וגם בין איש לאישה. יש עליות וירידות תמיד, ומי שעובד באמת אפילו נותנים לו לפעמים יותר ירידות. אבל כי מתקנים יותר, מביאים עוד כלים, ואז אפשר להעצים את האהבה, כמו אברהם שירד למצרים. רחל זה בחינת היחד, בחינת האהבה, בחינת האני האמיתי של האדם. לכן יעקב אהב אותה. אבל צריך גם את לאה, שזה ההכנה, זה צד היראה. אבל הן שואלות כלים אחת מהשנייה, והן לפחות מתקללות ומתחברות ביחד. והיראה והאהבה, אגב, הוא היה נשוי לשתי אחיות, זה גילוי עריות לפי ההלכה. אבל צריך להבין, זה הכל שדות עליונים. וקודם כל, מה שחשוב זה הרעיון הפנימי, לא החיצוני. בדרגתו הוא יכל, כי הוא קו אמצעי, אבל היה פה רעיון אחר, זה לא הקטע הגשמי עכשיו. שצריך את צד היראה והאהבה, להחזיק בשתיהם. תחילו ורחימו, ורחימו ותחילו. כל הזמן אנחנו אומרים את זה בתפילה. רחל אימנו, השכינה הקדושה, אומר הזוהר הקדוש, תיקוני הזוהר, שהשכינה, רחל אימנו, מבכה על בניה, וכל לילה היא מתמעטת לבחינת נקודה, ולדע תורה מצוות ומעשים טובים לשם שמיים, או כדי להגיע לשם שמיים לפחות, אנחנו מעלים אותה, מגדילים אותה לפרצוף שלם, וזה הזיווג שבעולמות. זה נקרא לשם ייחוד, קודשה בריחו ושכינתה. מה זה ייחוד? השוואת צורה. לכן, אומר הזוהר, ותשלימו את זה, אני לא אכנס לזה, תראו את השיעור שפחה בישה כי תירש גבירתה, ותיקוני הזוהר, נתיב תנינה, תיקון למד. דיברנו על זה שם בקצרה, אומר הזוהר, שכל הגלות היא בגלל שאנחנו מורידים את הפנימיות ומעלים את החיצוניות, ולא עסקים בפנימיות התורה. לכן, תדליקו נר לכבוד רחל אימנו היקרה, ותעשו תפילות וכוונה, אבל חשוב להבין שרחל אימנו היא באפר, היא בגלות, בגלל שלא עסקים בפנימיות התורה, כמו שאומר רשב"י וכל המקובלים. אז אם באמת אכפת לנו מרחל אימנו, שכל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו, כמה הוא פועל למען רחל אימנו, למען פנימיות התורה. נכון שעל פי השורשים, לאה היא צד פנימיות התורה, אבל רחל לא זילפה ואגר ובלעה, רחל. היא מייצגת את פנימיות התורה שמתגלה בחיצוניות. דהיינו, רחל זה הגילוי של הפנימיות. לכן היא בחינת החיצוניות נקראת, אבל חיצוניות שמבטאת את הפנימיות. אם לא, זה זילפה ובלעה ולילי. לכן,
אדרבה, ויעקב אהב את רחל, צריך עוד יותר להגדיל את פנימיות התורה, כדי שרחל תוכל להתגלות ולצאת מהגלות. כי בלי לאה, בלי פנימיות התורה, אין תיקון לרחל. חייב את התיקון גם של היראה וגם של האהבה. אבל בלי פנימיות התורה אני אפילו לא מתחיל את היראה וכל שכן את האהבה. לכן בעזרת השם, שכל אחד יקבל על עצמו להעלות את מעלת פנימיות התורה, כמו שאומר בהקדמת לספר הזוהר, וטעם דבריהם, בהיות כל עוסקי התורה מזלזלים בפנימיות התורה, בפנימיות שלהם, הם הגורמים שכל בחינות החיצוניות שישנן בעולם, מגבירות את עצמן על כל חלקי הפנימיות שבעולם, כל אחד לפי מהותה. ואז זה גורם לכל היסורים, והגלות, והשפיכות דמים, וכל הדברים הנוראים שאנחנו עדים להם. לכן, וזה בא כדי לעורר אותנו. לכן, אנחנו אוהבים את רחל אמנו, אנחנו רוצים להוציא אותה מהגלות, לחזק את מעלת פנימיות התורה וחוכמת הקבלה בעולם. אין משהו אחר, זה אומר הזוהר, שבועה אומר, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה שתחפץ. אומר רשב"י, תיקון למד. לכן, בעזרת השם שנזכה, ונדבר על עוד נקודה חשובה, לימוד קבלה לנשים. האם נשים צריכות ללמוד קבלה? אז יש לי פעמים רבים שדיברתי על זה, השלימו את זה שמה, ראו גם מאמר לילה דקאלה, או חפשו בגוגל, האם מותר לנשים ללמוד קבלה, קבלה למתחיל, הרחבנו בזה, הבאנו ציטוטים, תעמיקו בזה. אבל התשובה היא כן, במיוחד בדור הזה, כתוב, כולם ידעו אותי למגדלם ואת קטנם, שגם האישה, והאישה היא חלק מצד האדם, אדם זה, בלי אישה הוא לא אדם שלם, מבחינה פנימית גם, אדם כלול מזכר ונקבה. לכן, האישה בדורנו, במיוחד בגלל ההסתרה והריחוק והחיצוניות, חייבת ללמוד פנימיות. כתוב, והאור הלבנה כאור החמה, ותראו במאמר לילה דקאלה דיברנו מזה רבות. אם היא לא עוסקת בפנימיות, אז היא נשארת בצד חיצוני, בדיוק כמו הזכר שלו עוסק. זה לא רק הזכר צריך לעלות ברוחניות, גם האישה. ובדור הזה עוד יותר, כי היא מייצגת את ההתקרבות למלכות לצד הלב, לכן גם הדרת נשים עולה בעולם, והנשים מפותחות היום אפילו יותר מהגברים, כי זה מסמל את זה שאנחנו מתקרבים לתיקון המלכות. ורואים, האנושות התפתחה בעניין הזה. פעם היחס לנשים היה אחר לגמרי. והיום זה עולם אחר לגמרי, וזה גם משתנה עוד. אבל זה רק סימן, במה באמת צריך להגדיל בעיקר את האישה? בצד הפנימי שלה, הצד הרוחני. מצד הדין היא לא חייבת ללמוד את הטס כל היום, אבל את ההשקפה, את היסודות, את החסידות, היא חייבת. היא גם צריכה להגיע לשלמות, לאהבה, לדבקות בבורא. זה לא שרק הגבר עושה את העבודה, איך אומרים הרבה בשידוכים, העיקר שתשמור שבת. וזה גם נכון, אבל לא. אפשר להתחיל מזה, אבל העיקר, לא רק שתשמור שבת, אישה צריכה להגיע לשלמות, לדבקות בבורא, להשגות אלוקיות ואפילו לנבואה. אבל בצורה אמיתית, לא בתקשורים מזויפים בשקל. תראו מהו תקשור לפי הקבלה, הרחבנו בזה שמה. לכן, ודאי נשים צריכות ללמוד קבלה. זה נכון, שהיה תקופה שזה עדיין לא היה הזמן, כי הדברים היו עדיין בהתבשלות, טרם ביקורם, ואפילו בעל הסולם, היה תקופה שלא רצה שיוציאו את הספרים שלו החוצה, טרם בישולם. כי זה פגם גדול, הדברים האלה, כידוע ליודעי חן. אבל אחרי שהדברים ירדו לעולם, הוא כותב בהקדמה על פנימיות ומסבירות, השלימו את זה שם, ולמדנו את כל ההקדמה גם, שזה גדולה אשמתו של החז, שאחז בבתי כנסיות ובתי מדרשות, והתפשטות הגאולה תלויה רק בקרב הפצת חוכמת הקבלה, בקרב העם ובמרחבי האומה, קבל עם ועדה. ויש קליפ של 4 שעות שאני מדבר רק על זה, וכל מיני קטעים שחיברנו, תשלימו את זה שמה. ויש לנו 1000 ציטוטים באתר, תשלימו את זה שמה. אבל אומרים, אוקיי, לגברים, אבל נשים לא צריכות. כתוב, מלמד אישה גמרא, כאילו לימדת תפלות, מדובר על מושגים נפשיים. צריך להבין מה זה אומר. אם אתה מלמד את האישה שבך, זה גם נאמר על הגבר, לא רק על האישה. אם הוא מלמד רק את הצד של הרגש שלו, עליו נאמר, לא רק על האישה. גם הוא, זה חל עליו החוק הזה. אז זה נכון שיש הבדל בין איש לאישה. יש, וחשוב גם להבין את זה. אבל האישה, בפרט בדור הזה,
שכמו שחוכמת הקבלה צריכה להתפשט לכולם, ובפרט לנשים. אישה זה אש השם. היא רחל אימנו, מלכות האצילות. אז איך היא לא תלמד? איזה ראש זה? זה נובע מחוסר הבנה של המציאות ושל השורשים הרוחני. יותר מזה, אומרים גם שגברים לא ילמדו, אבל ברוך השם זה השתנה היום. לפני 30 שנה, 40 שנה, זה היה שיקצה. לפני 20 שנה, אפילו אלה שהיו מלמדים קבלה, לא אמרו שנשים ילמדו קבלה. והיום הם אומרים, הרבה מהם. והיום אפילו הידברות מלמדים קבלה. עוד, את החיצוניות של הקבלה, אבל זה לא משנה. העולם מתקדם לזה, וזה עוד יתקדם. לכן ודאי נשים צריכות ללמוד קבלה ופנימיות, וזה לא חטא, כמו שיש כאלה שאומרים, קשקושים ולא מבינים כלום, אלה שמדברים ככה, עם כל הכבוד. צריך להבין מה הקבלה אומרת, מה התורה אומרת. כמובן, אנחנו נסכים בהקדמות של הקדמות, לא בסתרי תורה, זה ממילא גם הגברים לא לומדים, כי זה לא עניין טכני, זה עניין של מדרגת תודעה, שלפי זה מתגלים לאדם הסודות, זה לא עניין של מה שהוא יקרא בספר או לא, ובכל מקרה זה גם לא כתוב בספרים, רק בדרך רמז, כמו שאומר בהקדמה לתלמוד 10 ספירות, בעל הסולם, אז ממילא אין פחד, ואם לא עוסקים, אני מדבר גם מצד האמת, כן, כל אחד, והמדרגה שלו, אני מדבר מצד האמת, מה נכון לעשות. שלא באנו לפה לקיים רק מצוות, חיצוניות, ויש כאלה אומרים, האישה באה, ורק הגבר מתקן את עצמו והיא שלמה, זה לא נכון, צריך להבין מה זה אומר. מדובר על דרגות בפנימיות, גם אישה חוזרת בגלגול. אבל כתוב בשאר הגלגולים שהיא לא חוזרת. מדובר בשפת הענפים, צריך להבין מה הוא אומר. היא כן חוזרת. בענפים היא חוזרת. הכוונה שהחומר לא משתנה, וכל התיקון הוא בצורה. זה הכוונה שהיא לא מתגלגלת. אבל בגלל שבצד של זכר, אז היא כן מתגלגלת. צד של זכר, הכוונה, צד השפעה. לכן, עד שלא משיגים את סודות התורה, את האהבה השלמה, מעלים את רחל אימנו לאצילות, וכל אחד יש לו את חלקו בדבר הזה, אז השכינה בגלות. לכן, אם נשים יעסקו בפנימיות התורה, זה אחד התיקונים הגדולים לשכינה הקדושה. אני לא אומר שילמדו חלק סודות התורה וכתבי הארי, אני אומר אפילו שלא ילמדו. ואני בקושי לומד את זה, השם יעזור לי. אבל כל היסודות, ההשקפה, החסידות, החלקים הראשונים, מאמרי רבש, עבודת נפש על דרך הפנימיות, זה פיקוח נפש לדעת את זה. בלי זה מה, נשארים במטריקס, קיימים מצוות, עולים לעולם הבא, חוזרים בגלגול, כמו שאומר זוהר שיר השירים. לכן, אם אתם רוצות לחזק את רחל אימנו, לחזק את צד האנשים בעולם, בכל הבחינות, אז תתחילו מהכלל. סליחה, להעלות את מעלת פנימיות, רחל אימנו, פנימיות התורה, שופרו של משיח. וגם לגברים. גם אני לא לומד מספיק, השם יעזור לי. תפללו עליי, כל המתפלל על חברו נענה תחילה. לכן, פיקוח נפש אנשים ילמדו קבלה. וגם גברים, ואם לא, מעמיד עליהם מלך כאמן. באים נוצרים, השם ישמור, מצוטטים מהזוהר נגד התורה להוכיח את השטויות שלהם. אפילו על המילה קבלה עושים פרסום ממומן. יש להם תקציב בלתי מוגבל, עושים מה שרוצים. אבל זה לא קשור אליהם ישירות, שאנחנו אין נבנה צור אלא מחורבנה של ירושלים. אנחנו משפילים את מעלת פנימיות התורה, ואז חיצוניות אומות העולם עולה. זה ממש חוק טבע. לכן שנזכה לפעול למען רחל אימנו, למען האהבה, למען הפנימיות, וגם נזכה להרגיש את האהבה הזאת. לבורא, לבריות, בין איש לאישה. אמן ואמן. לכן לסיכום, רחל אימנו, מלכות האצילות, אשת חיל, השכינה הקדושה, מדרגת האהבה. אנחנו צריכים לפעול בתארה, מצוות עם כוונה, עם פנימיות, כדי להעלות אותה, להעלות את היחד, להעלות את האני האמיתי, ואז בעזרת השם נצא מהגלות, לאט לאט, ותתגלה האהבה בעולם, השכינה הקדושה. אשת חיל ממצא, ורחוק מפנינים מכרע. בטח בה לב בעלה, ושלל
לא יחסר לה. אמן ואמן. תודה רבה ובשורות טובות. אז לכן אנחנו צריכים, היה את הסרטונים הנחמדים אם אתם זוכרים אותם, אז אנחנו נקרא עוד טיפה על העניין של הרצון לקבל, למה הוא רע, ואז נוכל להמשיך לדבר טיפה על קליפת ישמעאל היום. כרגע. אוקיי. אז אני קורא. אבל לחשבון הנפש אנו צריכים. היינו צריכים להאמין במה שאמרו לנו חז"ל, שכל התענוגים שנמצאים בתענוגים גשמיים, אינם אלא נעיר ודקיק בערך התענוגים הנמצאים ברוחניות. בהתחלה צריך להאמין, אבל מי שקצת עבר בחיים מרגיש את זה. מה זה הגשמיות? פירורים. אפילו מבחינה מדעית התענוג הגשמי לא קיים, זה הכל איזה הדמיה. ואם ניתן למשל יותר קרוב לליבנו, או אולי לליבנו שהיינו צעירים, כי לא תמיד ליבנו פועם בבחינת שפרה ופועה, שאדם, נגיד, יש לו תאווה של בשרים, או אהבה אמיתית של נצח, עבר אפטר, איך שלא אומרים את זה, זה הבדל אין שיעור, תאווה חיצונית של בשרים, או אותה תאווה אפילו פחות עם אהבה. אין מה להשוות בכלל, זה עולם אחר. אנחנו כן מבינים, אם נסתכל פנימה, שהתענוג בו נשמה. לכן כל הגשמיות זה רק איזו הדמיה מאוד רחוקה מהרוחניות, והתענוג הוא רק בנשמה. מישהו שלח לי שאלה השבוע, אם אני יכול להביא לו מקור שהנשמה לא מרגישה סבל והגוף מרגיש, אמרתי לו לא, אמרתי לו רק הנשמה מרגישה. שאלה, דהיינו התודעה של האדם, שאלה באיזה חלק היא מרגישה. הכל זה בנפש. לא יודע, האדם זכה במפעל הפיס וירדה, ויש לו איזה בעיות בחיים, לא, פתאום הוא שוכח את הכל. או רק חשב שזכה במפעל הפיס, אפילו עבדו עליו, פתאום מבסוט. או אומרים העצמאים קיבלו מהמדינה תקציב כאילו בקורונה, עכשיו הבנתי שהם צריכים להחזיר את זה, אבל לא משנה, לפני זה היו שמחים. למה? היות והכל בתודעה, רק מה? היות והחיצוניות מגרה את התודעה, ויש לזה חוקים ברורים, זה לא כמו שאומרים הרבה מלמדי קבלה, הכל בתודעה אתה יכול לשנות הכל. לא בדיוק. יש דברים שהם לא משתנים, יש קופסאות שחורות שאתה לא משנה אותם. אבל בסופו של דבר, הכל זה מה שעובר לך בתודעה. אם חלמת חלילה שעשו לך משהו רע, או אפילו משהו טוב, או חלום צלול, לכל הם תקשרים, אתה יכול להרגיש שם יותר מאשר שאתה מרגיש כשאתה ער. יותר מזה, אפילו ההורמונים שלך פועלים. היום בכלל יש את התלת ממד, הבנתי, המשקפי תלת ממד, אתה יכול להיות ברכבת הרים, קצת הכיסא זז, ואתה מרגיש, דופק לך הלב. למה? כי מספיק גירוי סמלי לעורר את התודעה. ולעתיד לבוא, בעצם זה קיים, כבר אפשר לשים שבא, והטכנולוגיה קיימת, לא של התו ירוק, אולי גם, אבל הטכנולוגיה כבר קיימת, זאת אומרת, ומגרים את המוח, והיום יש רובוטים עם מוח של חתול, שהם עושים תפקודים, טכנולוגיה מפותחת בדבר הזה. אבל מכל מקרה, כל זה גשמיות, כל זה הצד הבהמי של האדם. אני עוד שתי שיעורים, בעזרת השם, ידבר מה זה האדם, מה ההבדל בין רובוטים, בינה מלאכותית, שאגב מנהל שיחה יותר יפה מבני אדם היום, ואפילו יותר מנומס, מי שמכיר את הסרטון הזה, ראיתי רק דקה, לא היה לי כוח לראות את הכל, אבל אני אראה את זה כדי לדבר על זה שיעור הבא, עם טוני רובינס, הוא מראיין איזה רובוטית של בינה מלאכותית, מאוד יפה. ממש היא יותר נחמדה לא צריך להתחתן לכאורה, בלי בעיות. ולעתיד לבוא, עוד 500 שנה, גם יוכלו לעשות את כל המערכת. גם את הרחם, גם את הכל. הרי במעבדה כבר אפשר לעשות את זה. אז תעביר את המעבדה, בקיצור, החיצונית יכולה לסדר הכל. היום אפשר להחליף את כל הבן אדם פחות או יותר. אבל זה רק החליפה החיצונית, זה לא הבן אדם. אבל זה, תשמרו את זה לשיעורים הבאים. בכל מקרה, מה שאמרתי, והרחבתי על זה בקורס קבלה למתחיל, הגשמיות היא רק צל, היא רק הדמיה. רק מה? היות ואנחנו צריכים את ההדמיה הזאת, את הסימולציה הגשמית, כמו שהרב היה קורא לה, כדי להתאמן, כשאני בסימולציה,
אגב, היום מאמנים ככה חיילים ביחידות מובחרות, אני צריך לחשוב שזה באמת אמיתי, כדי שאני אוכל להתאמן. ונתנו לנו באמת הרגשה חזקה, לפחות באיסורים הגשמיים, אם לא בתענוג, כי אם לא היינו מוחקים ישר את הגשמיות, לא היינו רוצים אותה, כי היא באמת נפסדת ומפריעה לנו. כמו שאמר בשיעור הקודם, שאומר בהקדמה לתז, שכל בוקר אדם מתעורר ומנסה להיסחף בזרמי החיים כתחבולה דאתמול, כי באמת הגשמיות לא ממלאת אותנו. בן אדם רוצה לישון, הוא בכלל לא יודע למה הוא רוצה לישון, הוא ישן 8 שעות, מה הוא עייף? הכל בנפש. אנחנו צריכים ללמוד איך להשתמש בגירויים נכון, כדי לגרות את הנפש, אבל עיקר העבודה היא בנפש. ונחזור לכתוב, כמו שכתוב בהקדמת ספר הזוהר, עבודה לשונה, והנה גם זה סוד שבירת הכלים, למדנו את זה גם בבוקרים לאחרונה, שהייתה קודם בריאת העולם. בריאת העולם הכוונה עולם הבריאה, זה לשון מושאלת. כי על ידי שבירת הכלים דקדושה, ונפילתם לביאה דפירודה, נפלו עמהם ניצוצים, דיינו זיכרונות של האמת, כמו שבן אדם היה מאוהב פעם התחתן בגיל 20, ידע מה זה אהבה, גיל 40 כבר אומר אין אהבה בעולם, אבל הוא זוכר שיש משהו כזה איפשהו, אבל הקליפה, היסורים, הדיכאונות, המריבות, הבעיות, יש כאלה גם התחתנו 7 פעמים באותו גלגול. בעזרת השם שלא פשוט, באמת תחום מורכב, אבל גורמים לו לשכוח שיש אהבה בחיים. הוא באמת האמין באהבה בגיל 15. יותר מזה, אפילו ההורמונים בגוף שיתפו איתו פעולה. תשמרו את זה לשיעורים הבאים, יש בכלל בחירה, הרי המדע מסביר יפה אגב, שהכל זה עניין של הורמונים, ולפי זה אתה מרגיש. גם ככה זה בדיאטה אגב, והרבה דברים. אז איפה הבחירה בכלל? תשמרו את זה. בכל מקרה, אז זיכרונות, כמו זיכרון של אהבה שנשכח מהאדם אחרי שהתחתן והתגרש 10 פעמים, סליחה על המשל, אבל זה משל די חזק בדורנו. אז אותו דבר, הוא היה נשוי לשכינה הקדושה, והוא שכח את זה. קדישין לקליפות, שמהם באו ענייני תענוגות ואהבות מכל המינים לרשותם של הקליפות. זאת אומרת, האדם רוצה כבוד להרגיש שייכות לכל עם ישראל, אבל מצד הקליפה הוא מרגיש את זה, אני רוצה להרגיש שייכות לעצמי. או רצה אהבה ולהשפיע על היחד, אבל בקליפה הוא מפרש את זה, אני רוצה להשפיע לעצמי. אני רוצה את האהבה בלי הפסקה. לכאורה שזה כנגד האהבה, כי האהבה זה מחוץ לחומר, זה גם משהו שלא נגמר. אבל פה הוא רוצה חור שחור, ושם זה משהו אחר, זה מתפשט אינסופי. לכן, הם מעבירים אותן לקבלת האדם להנאתו. עוד משהו מעביר יעקב בעל פה, אומר במחשוף הלבן, במאמר האחרון פרשת שמות, וזה באמת מיוסד על החוק שהקליפות נאחזות בחסרונות שבקדושה, שכשהזעיר אנפין בקטנות, אז החיצונים יכולים לאחוז בו. אבל כאשר הוא בגדלות, אין להם אחיזה בו. לכן כל עוד האדם בקטנות, דהיינו תפיסת הבורא שלו היא בקטנות, שזה גם מדרגה מאוד גבוהה אגב, ויש מקום אחיזה לקליפות. לכן כל עוד האדם לא נהנה מהקדושה, ותכף נראה את זה בבית הבא, יסוד מאוד חשוב, אז הקליפה יכולה לשלוט בו. כמו אדם שלא נהנה מהאהבה בצורה שלמה עם אשתו נגיד. אז ברור שיסתכל על אנשים אחרות, כמו שרוב בני העולם עושים. זה הטבע של הרצון לקבל. אבל אם הוא היה אוהב את אשתו כמו בדיסני, אהבת נצח, שזה קיים ודאי, איך הרב אומר? נשיח פנימיות, נעשה שלום, נחיה אהבה. זה קיים, רק זה נמצא באצילות. אנחנו צריכים לעלות למקום הכלל, רק שם מתגלה אור חוכמה, שזה נקרא אור של אהבה. אין אור אהבה ממש בביאה דפירודה. זה רק מנצנץ. לכן זה מסביר למה יש התאהבות עם אורות מטורפים לבני העולם, ואחרי זה מסתלק לגמרי. כי באמת זה כן מאיר קצת להשלמת כלים וזה מסתלק. אבל אם עולים למקום היחד, אז אפשר לקבל את זה באמת. זה נקרא אור חוכמה, אהבת חסד, אהבת דודים. אבל יש גם אהבת רעים, כמו שהרב אמר הם בתיקוני הזוהר. לכן, דייק יפה פה, היות והקליפה עצמה דבר מת, כי אין דרך לקבל אור בלי דבקות, אהבה וחיבור. זה אני כתבתי לי פה הערה, אז אני אקרא את ההערה שלי, זה לא מופיע לכם שם. היות אז אני דייקתי יפה. היות והקליפה עצמה דבר מת, כי אין אור בלי דבקות, אהבה וחיבור.
אלא כמו פטריה שלא מעכלת מצד עצמה, אלא גונבת ומעכלת את המארח, כמו שאומרים, או נגיף, זו דוגמה טובה, שהנגיף זה דבר חי או מת, המדע מתלבט. אז זה לא חי ולא מת, זה באמצע, זאת אומרת, כי הנגף מצד עצמו אין לו חיות, אבל מצד מה שהוא יכול לקחת לקדושה יש לו חיות. אבל הקליפות לכשעצמן אין להם חיות, רק מה שהן יונקות מהפרי. רק ממה שהן יונקות מהפרי. למה? אפילו פטריה שעל התפוח עובדת ככה. למה? כי יש חוק רוחני שהאינסוף לא דבק בעיכול, רק דרך מסך אפשר לקבל את האור. אז במשל הגשמי, המסך זה המיטוכונדריה, כוח העיכול, היכולת של הצמח לעשות אור חוזר לספקטרום הנראה וגם הפחות נראה, האטומים שלו עושים כבר לרובדים אחרים, והפטריה נגיד או הנגיף, הוא לא עושה אור חוזר, הוא לא מייצר מצד עצמו, הוא גונב, הוא שודד. אז ככה בנפש האדם אותו דבר, אבל אם כאילו אני אסתכל על הקליפה לכשעצמה, אין לה שום חיות, למה? כי החיות מתקבלת רק דרך הדבקות. וזה השיגים והשמרי קליפות וכל הקליפות שלומדים בתלמוד 10 הספירות. נמצא, חזרנו לכתוב, כי עיקר התענוגים נמצאים בקדושה. דהיינו, התענוג נמצא באהבה. אני אגיד עוד משהו, היות ואין מה לעשות, זה גם מיועד לעוד קהל בהמשך. היום הרבה אנשים בזוגיות, יש פה גם כל מיני מטפלים זוגיים, אני יודע, או שעשו קורסים כאלה, הרבה אנשים, ואני אדבר בקצרה, מאבדים את החשק, את הטעם בזוגיות, ולוקחים כל מיני חומרים, תחבולות, הורמונים, עניינים, גלולות, חיסונים, או שלא. בעצם כן, זה גם אפשר לקבל את זה בהזרקה, יש כל מיני דברים, אבל כמה זה יעזור? מה, אתה רוצה לגרד את הפינוקיו? כל האיכות של פינוקיו היא נפש דנפש דנפש דנפש. אז גם אם תיתן לפינוקיו בוסטר, ואפשר לתת לו בוסטר, יהיה לזה השלכות בריאותיות אחר כך. אבל לא משנה, נגיד אתה יודע לעשות מדיטציה ולסדר את זה. אוקיי, תגיע לשיא הגשמיות. זה פירורים. רגע של אהבה, הרב אמר את זה בבוקר, איך אומר בעל הסולם בפרי חכם, תעזור לי להשלים את הציטוט אם אני לא אדייק, שאם היו יודעים בני העולם את התענוג שברוחניות, היו קוצצים 7 פעמים את אצבעותיהם, משהו כזה. למה? האצבע זה כאילו הקצה של הרצון, הדבר שאני הכי רוצה. אבל בשביל האהבה האמיתית, או בשביל תענוג רוחני אמיתי, באדם היה מוותר על כל הגשמיות. למה? כי כל הגשמיות עצמה לא משתווה לאור רוחני אחד. וזה אפילו מתמטי. בגשמיות זה גם עובד ככה, לא יודע, תשווה אור של נר לאור השמש. זה רק משל, זה בכלל לא בר השוואה. אז יהיה לך 100 נרות נגיד. אמנם אתה תיחנק מהזיהום אוויר בתוך החדר, של הכלי החד פעמי מהפלסטיק, אבל יהיה לך 100 נרות, סבבה. נו, מה זה עוזר לך בחיים? כמה אתה מגרד מזה עכשיו? הגשמיות היא כלי חד פעמי, ויש שם מס גימטריה, סם. יש מיסים, אומר רבי יעקב, ההילולה שלו היום, בפיתוחי חותם, בפרסת שמות, מס גימטריה, סם. אומר שם אין דומה השונה פרקו 100 פעם ל101. אז בחיצוניות הרבה, גורסים הרבה, גם יפה, הלוואי לי את הכוח. כאילו 101 פעם את המשנה ולא 100. כי כאילו 101 אז זה כבר מעל הסם. באמת חז"ל אמרו את זה. אבל לא מדובר על גשמיות, הכוונה אם אתה שונה את הכלל, אם אתה מסיק את הכלל, אז הסם לא אוחז בך והשכחה של האמונה לא תאחוז בך. ואם אתה רק ב100, דהיינו בפרטים, אז זה אוחז בך. שורה תחתונה, כל הגשמיות היא כלי חד פעמי. תיקחו סמים, תיקחו הורמונים, תיקחו מה שאתם רוצים. כל הגירות בגשמיות זה כלי חד פעמי. כי זה כמו שאני מנסה לקבל את האור בסרט או במראה. אז אני אגביר את הבהירות עכשיו, וזה משל טוב באמת. יש פה מקרן, הוא קצת עייף באמת העין. אני מגביר עכשיו את הבהירות במקרן. האם, עכשיו העליתי את זה ל-500% בהירות. נו, אז מה, אני אענה יותר מהסרט? הפוך, זה כמו שאתה לא יש הרבה פעם. אתה לא יכול לקבל את האור במראה הגשמית.
אין תענוג בחיצוניות, התענוג הוא רק בנשמה, רק בדבר הפנימי. ואם אני מגרה את הדבר החיצוני, בלי לקשור אותו לדבר הפנימי, אז זה כמו לגרד בפצע, הוא אומר. ואז אני נשאר רק עם הפירודה. לכן אומר הרב את סוד מערת המכפלה, שאנחנו לא נגד החיצוניות, והסברנו גם ביחס לתורות האחרות, ובפרט תורות המזרח, אלא משתמשים בחיצוניות בשביל הפנימיות. לכן, נמצא לפי זה כי עיקר התענוגים נמצאים בקדושה, ואנו רואים להפך, לכאורה, כי בגשמיות כל אחד רואה שיש ממה ליהנות. דהיינו, זה גלידה, אני רואה את זה פה, אתה אומר לי, זירן פין דאצילות, אני יודע מה זה? אבל זה לא סתם ככה. מה שאין כן בעבודת התורה ומצוות. אי אפשר להגיד למישהו שיעסק בתורה ומצוות, בלי שמבטיחים לו שכר תמורת עבודתו. מטעם כי בעת התעסקותו בקיום המצוות, רגע, אתם רואים את זה עדיין או שעברתי דף? שנייה. אוקיי, בסדר. הוא לא מרגיש שום טעם בזה. לכן, אם התולדות שלי, שאני מקיים תורה מצוות, שיהיה לי גשמיות יותר טובה, כמו רוב בני העולם. גם בדרגה שלהם זה בסדר, לזמן מאוד מוגבל, אבל אם נשארים ככה לכל החיים והופכים את זה לתכלית, זה חמור מאוד, זה רחוק מהבורא. אבל קשה להבין את זה כי אנחנו חושבים כאנשים וקטנים. קטן שהוא לא מבין חשיבות של דברים אמיתיים, רק של החיצוניות, ונשים, גיד הנשה, נקבה מלשון נקב בה. מדובר על תכונות באדם כמובן. אגב, שאלו אותי, למה התורה נגד נשים? הרי כתוב שלאישה אסור ללמוד גמרא, כאילו מלמדה תפלות, ועוד שולחן ערוך אומר את זה. מה זה הגינוי הזה? אבל כמובן, התורה גם מתבטאת בחיצוניות, וצריך לראות איך להבין אותה נכון, ויש משמעות עמוקה להלכות. אבל הפשט ליופשט אומר בעל הסולם. אז הכוונה שאם האדם מלמד את האישה שבו גמרא, את צד הרגש שבו, אז על זה נאמר. וגם על האישה, אם היא לומדת עם האישה שבת הגמרא, עליה גם נאמר. אבל לא רק עליה, דווקא על הגבר. אם הגבר לומד עם האישה שבו את הגמרא, על זה נאמר. דובר גם על הגמרא האמיתית, שלומדים אותה בפנימיות, כמו שאומר רבי חיים ויטל, שכל הגמרא זה סודות התורה. תראו, שפחה בישה כי תירש גבירתה, הרחבנו על זה שמה. ובתיקון הזוהר, תיקון למד, נתיב תנינה. בכל אופן, על זה נאמר, כל שכן את הגמרא בחיצוניות, עלה לנו חידוש. זאת אומרת, אם האדם לומד את הגמרא בחיצוניות, אז כאילו הוא מלמדה תפלות. למה? כי הוא לומד עם האישה החיצונית שבו את הגמרא, שמעניין אותה רק העולם הזה, ממילא כל התורה שלו תפלה. אז דווקא זה מוכיח שצריך ללמוד, שאנשים צריכות ללמוד יותר פנימיות. לכן, ויש סרטון שקיבצתי על חשיבות הלימוד של פנימיות לנשים. כל שכן בדור הזה, על אחת כמה וכמה. אז תראו את זה, ממש קיבצתי איזה 8 שעות של שיעורים על חשיבות לימוד הפנימיות, כולל לנשים. עוד משהו, רואים שגם בעל הסולם לימד את הבת שלו קבלה. עם זאת, באמת בדורו, הדברים עוד לא התבשלו וירדו לעולם. לכן, אפילו גברים בקושי למדו. או למדו את ההקדמות של ההקדמות, כי הדברים לא ירדו לעולם. אז כל שכן איך תלמד נשים, איך נשים ילמדו. אבל בעל הסולם כתב ספרים, או הצדיקים של הספרי חסידות כמובן, הוא הוריד את הדברים לעולם. מה זה הוא כתב את הספרים? לא כתב אותם חיצונית. דיברנו על זה במעבור לשערי קדושה, השלימו את זה שמה. אלא כתב הכוונה שהוריד את זה לתודעת העולם. כמו שאברהם הוריד תיקונים לעולם, נוח הוריד תיקונים לעולם. כל האבות, כל הצדיקים, ברגע שזה ירד לעולם זה קיים בעולם. כמו המציאו אייפון, במקום יופון להשפיע אייפון, חשבו רק על עצמם. אבל, אז זה ירד לעולם, כולם עושים אייפון, להבדיל 1000 הבדלות. אותו דבר כאן.
לכן נשים צריכות ללמוד קבלה, פנימיות, חסידות, פיקוח נפש אפילו. יותר מזה, והאור הלבנה כאור החמה, שוב, הרחבתי בזה, אני לא יכול להיכנס לזה פה, כי זה לא הנושא, אבל חייבות ללמוד פנימיות. הן לא חייבות ללמוד ברמה של הגברים, זה נכון, אלא היא מתקללת בבעלה, תומכת בו, לומדים ביחד, אבל את ההשקפה, את היסודות, הן חייבות ללמוד. כן, אני אומר חייבות, כי זה הבסיס של היהדות. ובעל הסולם, אפילו בתקופה שעוד לא ירדו דברים לעולם, לימד את ביתו. אבל היום שהדברים, ברוך השם האמת, בזכות עבודה גדולה של בעל הסולם, בניו, תלמידיו, דברים ירדו לעולם, אז בכלל אין בעיה. פעם הוא גם לגברים, הוא מאוד, שפרסמו את הקונטרסים של פנים אורות ומסבירות לעיני החיצונים, בזמן הלא ראוי, הוא מאוד מאוד לקח את זה קשה. גם לרשש עשו את זה, אגב, גנבו לו כתבים, וגם לא ממש רתח על זה. אבל כשהדברים ירדו לעולם, עד רבה. מצווה לגלותם. אז זה על הדרך עניתי. איך הגעתי לזה? כי דיברנו על נשים וקטנים. מדובר על דרגות הודעה באדם. זה נכון שהאישה מסמלת צד מסוים כזה, והגבר צד כזה, וכל אחד גם יש לו איזה ביטוי. הגבר הוא יותר חזק בדרך כלל, מלשון התגברות, אז זה מתבטא בביולוגיה שלו, אבל צריך גם להיזהר, לא להרבב יותר מדי את התורה. דיברנו על זה בדרגות הסולם, כי יהיה נערה בתולה. שלכאורה התורה פגעו באישה ביער וזה, ואומר תשלם פרוטה, ומה זה התורה הזאת? אז צריך להבין את התורה נכון. יכול להיות גם שלעתיד לבוא חלק מההלכות השתנו בהתאם למציאות. לנו אין את הכוחות ואת האפשרות לעשות את זה. אבל כרגע זה הצינורות לתיקון. אבל יש דברים גם שמשתנים בהתאם לדור. הרי התורה מדברת הרבה על עבדים, אז קודם כל היא מדברת על עבד רוחני, שוודאי זה קיים עד עכשיו חופשי, אבל לעניין ההלכה החיצונית שהתורה דיברה, הרי העבדים זה לא דבר שהוא טוב, אבל היא דיברה בהתאם להתפתחות של האנושות, כמו לאכול בשר. בעתיד לא אוכלים בשר יותר. אבל למה התורה כן מתירה? גם כי זה סוג של ברור, אבל היא גם מדברת בגובה האנשים. היא צריכה להיות מתאימה למציאות. זה לא איזה משהו לא שפוי. אולי בדרך הפרט כן, אבל בבחינת ההמון העם, התורה מתאימה את עצמה למציאות. או יותר נכון, המציאות צריכה להתאים את עצמה לתורה. אז יש איזה גשר באמצע, לכן הלכה כרבים, או הלכה, אם זה כדי כאילו להקל, לא כדי להחמיר, אז ההלכה לא לפי הזוהר. כי ההלכה היא מיועדת להמון העם. לכן, כשיש מחלוקת, הולכים לפי הפשט. פעם הרחבתי בזה, תראו את זה בקבלה למתחיל, באחד הקליפים. לכן, כל דבר לעניינו וגופו. בכל מקרה, התולדות, זה מה שאני רוצה להוליד מהפעולות. מה ההנפשה שאני רוצה להשיג מהדבר. כשאדם יבדוק את עצמו באמת בכוח התורה, הוא יראה שהוא ברוב הזמן רוצה חיצוניות, גשמיות, וכשמראים לו מלמעלה שבאמת לא מקבלים את זה. הרי לרוב המתחילים, או בחיצוניות, או בפנימיות של חיצונית, אומרים תלמד תודעה, יהיה לך דברים בגשמיות, יהיה לך יותר טוב בעולם הזה, תקבל דירה, תעשה שאלת חלום על דירה, תעשה שאלת חלום על פרנסה, מלא מלא דברים. אז התורה טובה לי, היא מגדילה לי את הגשמיות. אבל הסברנו בפרשת בראשית, זה ההפך מהתורה. היא באה לבטל את האהבה העצמית. אבל, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, עובדים בהדרגה. ממשיך הרב ואומר, עוד נאמר שהבחנתנו בין צדיק ורשע נבחנת על פי צורת ההתייחסותם למעשיהם. רשע שאיפתו לדברים גשמיים, דברים חיצוניים, דברים חולפים, בהכרח שבמקום זה מוצאים אנו את תולדותיו. דהיינו, מה הוא מוליד בנפשו? דהיינו, תולדות גשמיים, ילדים גשמיים. צדיק שאת תכלית מעשיו מבקש ברוחניות, גם תולדותיו יהיו ברוחניות. אלו הנקראים מעשים טובים. עוד יכולים אנו לבחון את האדם אם צדיק הוא אם לאו, לפי תולדותיו. אם תולדותיו, דהיינו התוצאות של מעשיו, הם בעל מנת להשפיע נחת רוח לבורא, הם מבינים אנו ששורש תוצאה זו נקראת אב הינה אמיתית. על כן אב זה אינו צדיק. אך אם תולדות מעשים הם רק לקבל לעצמו, אז ודאי נאמר שאב הוא רשע. מובן שאותנו לא מעניין נוח,
שחי לפני אלפי שנים, אלא נוח המצוי בתוכנו עכשיו. נוח זה דרגת תודעה קיימת באדם שנקראת קו אחד. הוא שאמרנו שכל התייחסותנו מעבר לזמן. כך לפחות צריכים להשתדל אם רוצים לגעת ברובדים המתעלים מעל תפיסות גשמיות. ולמה אין זמן ברוחני? הסברנו את זה פרשת בראשית, תשלימו את זה בשיעור הקודם. גם צריך לכוון את זו ההסתכלות שתהווה נקודת ציון בעבודה של האדם על עצמה. אם רוצה האדם להיות צדיק, דיינו להצדיק את בוראו, זאת יכול הוא לעשות רק אם יחפש תולדות רוחניים שיהיו בעל מנת להשפיע נחת רוח לבורא. כן יגלה מתוכו אבות ראויים לכל פעולה. הם הנקראים סיבות פנימיות שאולי רדומות בו, אך צריך הוא לעוררם, כדי שהן תהיינה סיבות לפעולתו, ולא חס ושלום סיבות גשמיות. גשמי הוא רצון לקבל לעצמו. הרבה פעמים אין האדם שם ליבו למקום ממנו נובעות פעולותיו. ראוי הוא לעשות כן, שהרי דרך זה יכול הוא לבחון נכונות מעשיו ולכוונם. ובעצם המאור שבתורה, בעיקר בפנימיות התורה, כי לכאורה בחיצוניות הוא הולך לכיוון השני, הוא רק מגדיל את העולם הבא שלו, את החיצוניות, את השכר שהוא יקבל פה. לכן זה תורה של שקר, כמו שאומר רבי חיים ויטל. אבל תורת האצילות, שזה תורת אמת, או לפחות לכוון לשם, היא בעצם מלמדת את האדם איך לבנות את הנשמה שלו מהפעולות. אבל בהתחלה באמת, אם אדם זוכה, כי אפשר לבוא לקבלה ולפנימיות וגם בשביל עצמי. אבל אם הוא זוכה, מלשון נזדכך, מראים לו מלמעלה את האמת. מה זה מראים לו? מראים לו בתודעה, כי יכול להיות שידברו איתו על זה, אבל הוא לא באמת מבין. אז באמת צריך לרדת האסימון בפנימיות כדי להבין את זה. אז כשאדם בדרגה מגלים לו מלמעלה פתאום, שהוא לא כזה צדיק כמו שהוא חושב. שהוא פועל רק כדי לקבל לעצמו. ואז הוא גם מפחד, הוא מבולבל, כי הוא רחוק מהשם ככה. ופה מתחיל תהליך של תשובה ותיקון וזיכוך ובירור ניצוצות קדושה, וזה העבודה. אז זה נקרא נוח שבאדם, אבל נוח לא מספיק. צריך גם את אברהם, יצחק ויעקב וכל השאר. את השאלות אני... עוד הרחבה קטנה לנושא שדיברנו בו, לגבי למה התורה מגנה את הלימוד של אנשים לכאורה, את הלימוד גמרא שלהם, לימוד תורה, פנימיות. אז בהמשך למה שאמרנו, אני קורא, אומרת המשנה בסוטה, כל המלמד את ביתו תורה כאילו לומדה תפלות. מה זה תפלות? שב ודברי אבל. עוד אומר, מפני שרוב האנשים אין דעתם מכוונת להתלמד, אלא הן מוציאות דברי תורה לדברי הבאי לפי עניות דעתן. אז הסברנו קודם כל את הפירוש, מה זה אומר, ואני עכשיו טיפה ארחיב יותר. אז קודם כל, לפני הכל, אומר רבי חיים ויטל, ובלי ספק כי העוסקים בתלמוד בבלי בלבד מגששים כעיוורים קיר בלבושי התורה ואין להם עיניים רואות ורזי התורה נסתרים בו. כי בלי ספק בהיותם עוסקים בפשטיה וסיפוריה לבדם, היא לובשת בגדי אלמנותה ושק אבשת כסותה, וכל האומות אמרו לישראל מה דרך מדוד, מה תורתכם מתורתנו, הלא גם תורתכם סיפורים באבלי העולם. אין אלבון תורה גדול מזה. ולכן אוי להם לבריות מלבנה של תורה. והרחבנו בזה יותר בקטע שפחה בישה כי תירש גבירתה משאר ההקדמות, ובתיקוני הזוהר תיקון למד נתיב תנינה. נחזור לעניין שלנו. אז מה זה מה שהתורה אומרת? כל התורה, ההלכה, כל המלמד את ביתו תורה כאילו לומדה תפלות, דיינו דברי שב ואבל, וגם מרחיבים, דיינו את האישה שאסור לה ללמוד גמרא, כל שכן קבלה, זה עבירה חמורה. וזה לא נכון. כמו שאמרתי, אפילו בעל הסולם לימד את ביתו, ושוב, זה היה כשהדברים לא התבשלו. אני לא יכול להיכנס לזה פה, אבל תראו יורצי תארי, הרחבתי בזה שמה, תראו קורס קבלה למתחיל, הרחבתי בזה שמה, שגם בגמרא, כמו שהוא אומר פה, כי לא, אומר ברבי חיים ויטל, כי לא לחינם כפי רצונם פסקו אלא מתוך פנימיות התורה כנודע. זאת אומרת שהחכמים למדו את הגמרא, הם למדו אותה בפנימיות, ודאי, אין שאלה בכלל. ההלכה זה היה חלק משני, רוב הפלפולים שם זה היה מדרגות רוחניות, מדובר על תנאים.
רק מה? יש הבדל במדרגות הרוחניות. גם בתוך הקבלה יש דומם צמח חי מדבר. זה כנגד פשט רמז דרש סוד. והקבלה שבקבלה זה בחינת המדבר, בחינת מדרגת החוכמה, זה הכי גבוה. ותראו את זה בקורס קבלה על מתחיל, אני לא יכול להיכנס לזה פה, כי זה נושא שלם וחשוב בפני עצמו. בכל מקרה, אז מה זה כל המלמד את ביתו תורה? כאילו לימדה תפלות חס ושלום, ומזה כל הגינויים לנשים וכן הלאה. אז קודם כל, אמרנו שמדובר באדם אחד, על דרגת תודעה באדם. מדובר גם על האישה שבזכר, אפילו במיוחד הייתי אומר, וגם על האישה שבאישה. אבל האישה יש לה את צד הזכר שבה. והזכר, יש לו את צד הזכר שבו. עכשיו, מה זה זכר? מלשון לזכור את השם. לזכור את מידת ההשפעה, אור הזכירה, שמור וזכור. מה זה בת נקבה? אמרנו מלשון נקב בה. ביתו זה צד הרצון לקבל שבו. זאת אומרת, אוי למי שבניו נקבות. אז אם האדם לומד את הגמרא, אבל זה לא רק על גמרא מדובר גם על פשט התורה, על פנימיות. גמרא זה סוג תודעה של עולם הבריאה. הסברנו את זה ביורצאית רבי חיים ויטל, ביורצאית הארי, ובעוד מקומות. אז אם הוא לומד, אבל בואו נשאר בפשטוס כמו שאומרים. אז לא מדובר על נשים, אוי אוי אוי, הם לא בסדר, אלא אפילו אם בן גבר לומד עכשיו את הגמרא, כל שכן את הקבלה, אבל כל שכן את הגמרא גם כי שם זה יותר מוסתר וזה יותר חמור. אם הוא לומד אותה עם צד הבת שבו, הנקבה שבו, זאת אומרת שהוא לומד את הגמרא לפי הרצון לקבל לעצמו, ולא לפי הרצון להשפיע, שזה נקרא זכר. זה נקרא נקבה, נקב בה. על זה חז"ל התכוונו. או מה שכתוב שאישה מלאה חמה וצואה חס ושלום. מדובר על לילי, לא על האישה דקדושה, שזה מלשון אש השם בכלל. לכן צריך להבין איך לומדים את התורה. אז מה זה זכר ונקבה בהקשר הזה? הזכר זה צד ההשפעה, לזכור את השם. זאת אומרת, אם אני לומד כדי להגיע לשמה, זה נקרא זכר. אם אני לומד עם מבט, זה נקרא לא לשמה. אז אמרו, אל תלמד ככה גמרא. לא עם הרצון הגופני שלך, אלא תלמד עם התודעה האלוקית. זה נקרא צד הזכר שבך. אבל מדובר על הזכר, שהגבר עכשיו שלומד תורה, אל תלמד עם האישה שבך, אלא עם הבת שבך, שבנקבה שבך, אלא עם צד ההשפעה שבך. אבל זה גם חל על האישה. גם היא. והיא אפילו יותר מבחינה מסוימת, כי היא יותר קרובה לטבע מסוים. אבל יש בצד זכר כמובן. לפעמים, ואולי בדור הזה, יש הרבה נשים שצד הזכר שלהם הרבה יותר רציני מהרבה גברים. לכן, גם היא באה, היא צריכה ללמוד עם הצד של הזכר, צד ההשפעה, צד הפנימיות. גם נקבה זה צד החיצוניות תהיה. אז כשאתה לומד את הגמרא, אומרים לך, אם אתה לומד את הגמרא בחיצוניות, דהיינו עם הבת שבך, אתה לומד דבר תפל, כמו שרבי חיים ויטל אומר, אוי להם לבריות מאלמנה של תורה, וכדי ביזן וקצף, עשוני בניך דבר זול בבתי משתאות, וכל מה שהמקובלים כותבים לנו, דברים חמורים על זה. עוד עניין, לא ללמוד את הגמרא, כל שכן את הקבלה עם הבת שבך, דהיינו, עם התפיסה הגופנית שבך. אלא תלמד עם צד הזכר שבך, דהיינו, עם תפיסה של דרך עבודה. עוד משהו למתקדמים, תלמד את תורת הצורות ולא תורת החומרים. במיוחד מהגמרא. עכשיו, הגמרא היא כל כולה פנימיות. רק בדור הזה אנחנו לומדים אותה בצורה חיצונית, כי אנחנו לא בעלי מדרגה. אבל חז"ל לא למדו אותה ככה. אומר מפורש, רבי חיים ויטל, על פי סודות התורה. כמו שכתוב, שיש מחלוקת אם לחרוש עם שור או חמור. היום אין שור וחמור, אז מה נעשה? השור זה צד הידיעה שבאדם, חמור זה צד החומריות שבו. הם מדברים על מדרגות רוחניות. זה לא שאין איזה ביטויים גשמיים סמליים, לפי העניין, לפי הזמן, לפי התיקון, אבל זה לא עצם העניין, אלא מדובר על דרגות רוחניות. לכן, זה נקרא שלא ילמד את ביתו, את בחינת הרצון לקבל שבו. אבל לא הכוונה שאישה מגונה ואסור לה ללמוד גמרא, ויש כאלה כותבים ימותו הבנים שלה, והרבה רבנים יוצאים נגד, פחות בדור הזה, אבל עדיין. הפוך, אישה, תראו את זה, דיברתי על זה בהרצאת רחל אימנו.
הילולת רחל אימנו, שיותר מזה הגאולה, כדי שתבוא הגאולה צריך שאנשים ילמדו גם, כי זה בחינת המלכות, בחינת הלבנה. כמובן אנחנו לא עוסקים בסתרי תורה, אלא בטעמי תורה. בהקדמות של ההקדמות, ממילא אין בעיה. כי את זה גם לגברים אסור ללמוד. מה זה אסור? אי אפשר. אתה יכול לקרוא כל היום בספר, אתה לא תסיק את הסודות. זה גנוז בתודעה שלך, זה לא משנה מה תעשה. חוק צמצום, איסקדחיה, הגנות יותר חזקות ממה שמחזיק את הקוורקים הגשמיים. אז על זה נאמר לא ללמוד סתרי תורה. אבל זה נקרא ג' ראשונות, זה גר. תראו בהלכות תלמוד תורה בשולחן ערוך, את הביאור של הרמה, הוא מסביר את זה שמה. הוא כותב סתרי תורה. לכן, הדבר פשוט. יש עוד עניין, ובזה נסיים, שספרי הקבלה היו גנוזים בשפת הענפים, שמי שלא בא להשגה, באמת יכול להבין את הדברים לא נכון, וזה עיקר השמירה הייתה. למרות שגם את חיצוניות התורה לומדים ככה. ויש גם צד שצריך ללמוד את זה ככה. אבל זה צד מאוד מצומצם, רוב הלימוד חייב להיות בפנימיות. גם בפשט התורה. כל חלקי התורה, זה הכל סודות התורה. או אם נדייק, זה כל פנימיות התורה. רק חוכמת הקבלה זה הלבוש הכי גבוה. כמו שהסברתי בקורס קבלה למתחיל, זה כמו סיבים אופטיים. זה הכי טוב, למה לך חבר ברזל? צריך גם ברזלים, אבל יש לך סיב אופטי, תשתמש בסיב אופטי. למה? ולכן כשבעל הסולם ותורת החסידות וכל הגדולים ובעלי החסידות, אפשר להגיד שהחסידות זה כמו חתונה בין חוכמת הקבלה לפנימיות התורה, אז הם הורידו לנו את הדברים בצורה שנוכל להבין, וזה לא המקום להרחיב פה. ממש יש 40 שעות שקיבצתי קליפים של כל רצועה 12 שעות שאני מדבר על זה ומצטט את זה מכל מיני שיעורים, מכל מיני חלקים, הוכחות שמותר ללמוד את הקבלה ומאות ויותר ממאות ציטוטים של גדולים בנושא. אז זה תראו את זה במקום המתאים. לכן, לענייננו, אין שום בעיה ללמוד, כי ממילא זה הקדמות של ההקדמות, וזה לא עניין של ללמוד מהספר, אלא זה עניין שאם פותחים לאדם את התודעה, להשיג את פנימיות הדברים, וכל אחד פותחים לפי המדרגה שלו, אז בעל הסולם אומר אסור, הכוונה אי אפשר. וכל הספרים שכתובים, זה לא סתרי תורה, אין שום בעיה. הסתרי תורה הם ברמז, ומי שלא במדרגה ממילא לא מבין. אז אין שום בעיה. מדבר על ספרים כשרים, כן? ספרים של רבותינו. אבל באמת היה תקופה, אפילו בעל הסולם, מה שאמרתי שהפיץ את הקונטרסים שלו, אפילו האריזל בעצמו אמר לרבי חיים ויטל לעסוק בלבד בלחישה, כי העולם לא היה במדרגת תודעה של כ"י מדרגות, אבל גם הדברים לא התבשלו עדיין. אבל הם, ברוך השם, בזכות עבודה של צדיקים, הדברים כבר התבשלו, לכן אפשר קבל עם ועדה, כמו שאומר בעל הסולם, בהקדמה על פנים מהירות ומסבירות, לפרסם את הדברים. לכן לא מדובר על אישה, יותר מזה. זה נכון, היות ויש גם ביטוי לענפים והסימנים הגשמיים, וגם לזה יש משמעות, זה לא שאנחנו אומרים אין חיצוניות. אז זה נכון שהאישה, למרות שאם היא רוצה, היא יכולה, כי זה דור של עקבתא דמשיחא, שאור הלבנה כאור החמה, אז, ורואים זה נתבטא אפילו בהדמיה הגשמית, במקצועות שאישה עובדת יותר, ושהיא כבר לא עקרת בית, וכל העולם משתנה על פי המהלכים הרוחניים האלה, אם הוא יודע והוא לא יודע. רק זה בא בדרך איסורים, בדרך של הדרת נשים, בדרך אחרת. אבל בדרך התורה זה צריך לבוא בצורה טובה ומאוזנת לשם שמיים. לכן, גם נשים, אם הן רוצות, יכולות כמובן ללמוד יותר, כל אחת על פי שורש נשמתה. כמובן צריך להגיע, צריך לשלם, צריך להשקיע. החוק הזה פועל על כולנו, נשים וגברים כאחד. אבל, באופן כללי, אישה מתכללת בבעלה, ויכולה, היא לא חייבת את כל מה שהבעל לומד, והוא יותר מחויב, זה נכון. אבל את היסודות של ההשקפה, והעבודת נפש, והכוונות הבסיסיות, במצוות, בעבודה הפנימית ובעבודת הלב, ובפרט בלהגיע מתוך שלא לשמה ללשמה, והחלקים הראשונים של ההשקפה, בתלמוד 10 הספירות, בספרי החסידות, ודאי שהוא מחויבת. מחויבת זה לא עניין, כתוב ככה תעשי. אתה לא חייב להביא לאשתך פרח כל יום. זה לא הנקודה.
זה לצאת מהחיצוניות. זה מה נכון כדי להתקדם ולגלות את האהבה ולהגיע ליחד. זה לא עניין של חייב או לא חייב. צריך להבין גם מה, הרי לא כתוב בתורה ענווה, וזה הדבר הכי חשוב שיש כמעט. צריך להבין לקרוא את התורה. צריך לראות בין השורות. לכן, אז לא להתרגש, לא לפחד. אנשים, אני אומר, חייבות ללמוד קבלה. כל אחד במדרגה שלה בסדר, אבל מה שאומר זוהר שיר השירים, שחייב להשלים את סודות התורה, וחוזרים בגלגול עד שמשלימים. זה לא משנה כמה מצוות יש לך, וכמה גמחים, זה גם חשוב. כמובן, להשתלל שיהיה לשמה, אבל זה חשוב. אבל אם לא משיגים את סודות התורה, שזה פנימיות התורה וחומת הקבלה מלמדת אותנו, חוזרים בגלגול, נשים וגברים כאחד. עד שמגיעים לשורש הנשמה, כמו שהסברנו בהתחלה יותר. בעזרת השם, לא לפחד, לא לדאוג, התורה לא מגנה נשים, צריכות ללמוד, יכולות ללמוד. אחד הדברים שהייתי אומר מקרבים את הגאולה, גם שהם ילמדו, ואפילו שידחפו את הגברים ללמוד וילמדו ביחד, זה דבר גדול ביותר מאין כמוהו, ובזה תבוא הגאולה. רק כל אחת לפי דרגתה, לפי התפתחותה. אבל ודאי לקיים רק מצוות חיצוניות. ושוב, כל אחת בדרגה שלה, אני מדבר מצד פנימיות הדברים, מה נכון, לאן צריך להגיע. כל אחד במקומו. אנחנו לא יכולים להתווכח עם זה. מספרים כרגע מה נכון, מה האמת, מה מותר. כל אחד בדרגה שלו, אבל ודאי שלקיים רק מצוות בחיצוניות ולהישאר בה לא לשמה כל החיים, ודאי שזה לא הדבר. ונשים צריכות להגיע לנבואה, לא לתשקורים מדומיינים, אבל לנבואה כמו שגברים רבים עושים, אלא לנבואה אמיתית והשגה אלוקית ודבקות, ובמיוחד בדור הזה. במיוחד, זה כל העניין של חסידות ומלכות ומשיח ודוד המלך, ובזה תלוי הגאולה, והכתבים מדברים על זה הרבה. כמובן, הלימוד לא מספיק, צריך גם אהבת ישראל, אהבת חברים, חסידות, מה שרבותינו סידרו לנו, וביחד, בעזרת השם, תיווצר לנו תפילה אמיתית, ונגיע לשלמות הרצויה. לכן, יכולות ללמוד, צריכות ללמוד, מחויבות ללמוד אפילו. אבל כל אחת במקומה. לכן, התורה לא מגנה נשים, צריך להבין איך קוראים את התורה, אלא היא מגנה את בחינת הנקבה הנפרדת שבאדם, שזה נקרא לילי. הרי גם לאברהם הייתה בת, בכל שמה. איך אומר? יש בת שהיא בחינת הנקודה הפנימית, זה דווקא בת טובה, אבל זה אחרי הרבה תיקונים מוקדמים של הזכר. איך הוא אומר את זה פה? נראה לי בלך לך, לא? אני אראה. כן, בלך לך, בברכת שלום. לזה אמר הפסוק שמעי בת, היינו הפנימיות של האדם, ששם מקום משכן הנשמה. שיש בכוחה רק לשמוע שיש דבר כזה שנקרא להשפיע. אז זה תלוי מה מדברים, זה כמו שאני אומר YX בפיזיקה או בביולוגיה. יש לזה הרבה משמעויות, תלוי במקום המדובר. אז בת, יש את הבת בזה בחינת רצון לקבלה עצמית. יש בת בבחינת שהיא הנקודה הפנימית של האדם, בת קול, הנקודה שבלב, שזה בת דווקא טובה אחרי הרבה תיקונים, כמו של אברהם הייתה בקול שמה. אני לא זוכר איפה הוא אומר את זה, אולי בוירא. בואו נראה. רק רגע. אומר בוירא, ברכת שלום, זה לא מה שחיפשתי, אבל הוא גם נוגע בזה. וחוכמה נקראת בת, בסוד אבא יסד ברתא, שמלכות נקראת בת. אז במצב הרגיל, לפני כל התיקונים, אז בת זה בחינת קבלה עצמית, וזה לא דבר טוב. שעל זה נאמר לא ללמוד עם הבת שבך, דהיינו מרצון לקבל שבך. אבל נגיד במדרגת אברהם, או במדרגת אברהם, שזה נקרא משפיע על מנת לקבל בדרגתו הגבוהה. לפני שנהיה אברהם בבחינת משפיע על מנת להשפיע. לאחר ברית המילה. אז הבת שלו היא בת דקדושה, זה דבר טוב. לכן צריך לראות ממה מדברים. שזה כבר בת עם חוכמה וחסדים, שזה מדרגה גבוהה. אבל יש בת לפני החוכמה והחסדים, שזה סוג של קליפה. על זה נאמר, לא ללמוד עם הבת שבו. לכן צריך לראות בכל דבר מה מדברים ואת העניין המדובר. לכן חשוב ללמוד פנימיות התורה, ובפרט בעל הסולם, ולהבין את התורה.
כי אם לא, הוא אומר את זה בהקדמה, תלמוד 10 ספירות, זה כמו אדם שלא יודע מענייני העולם הזה, ואז קורא חוקי העולם הזה, ולא מוצא את ידו ורגליו. אותו דבר בתורה. לכן אומר רבי חיים ויטל שהם כעברים מגשים קיר, מי שלומדים את התלמוד בבלי בלבד. אבל תלמוד בבלי בלבד, ובזה אני אסיים, כי זה יותר למתקדמים, הסברתי את זה בהילולת רבי חיים ויטל, הילולת הארי, הילולת בעל הסלם, שתלמוד בבלי בלבד, זה לא רק ספר מסוים, גם, אבל תלמוד בבלי זה סוג של מדרגה בתודעת האדם. איך הוא קורא לזה? חצי טוב וחצי רע. או בחינת עולם הבריאה, זה סוג של תודעה גם, זה לא רק ספר, אז אני יכול ללמוד את הקבלה גם כמו בצורה של גמרא, בצורה של טהור וטמא, או באיסור והיתר. כמו שלומדים את הקבלה בחיצוניות הרבה פעמים. לכן, כתוב גמרא, אבל, וגם דיברו מה שייצג את הפנימיות בזמנם בצורה הכי גבוהה, כי זה באמת התגלה לפי התפתחות הדורות. וזה הסברנו בקורס קבלה למתחיל, תשלימו את זה שמה. לכן, אז לא נגביל את זה לגמרא, אלא בכלל תלמוד תורה כמו שאמר, ומה שמפרטים בהלכה, תורה שבעל פה, בעל פה אגב זה בחינת מלכות. אז המלכות צריכה להיות לשם שמיים ולא לקבל לעצמו. לכן ללמוד אותה עם הזכר שבה, כדי להוציא מהכוח אל הפועל, את צד הזכר שבה, צד ההשפעה שזוכר את השם, ולא את צד הקבלה. אבל באמת אחרי תיקונים מסוימים, אז גם יוכל ללמוד תורה עם ביתו, לאחר התיקונים המקדימים. לכן זה מה שהם התכוונו בגמרא. ומי שלא מכיר את הפנימיות, באמת מגנה את האישה, כי הוא לומד את הדברים לא נכון. פעם ראיתי מישהו ממש קילל, איזה רב, נשים שלומדות זוהר, שהן מחטיאות ומביאות קליפות, וכל מיני קשקושים שהוא בעצמו, יש לו הרבה יותר קליפות מכולן ביחד. לכן, יש יותר קליפות מכולכם, אל תדאגו. לכן, בעזרת השם נלמד את התורה נכון, ובמקום לגנות נשים, נגנה את הרצון לקבל בעצמנו. שנזכה. תודה רבה, ותלמדו פנימיות, וכתוב כל המתפלל על חברו נענה תחילה. אז תתפללו עליי שגם אני אלמד. תודה רבה.